אני לא אעשה טרנספוז באודיו. אף פעם לא. אף פעם, בטח שלא לבס. זה סאונד שתוך שנייה אתה הורס. כמעט כל דבר שאני שם על בס בפלאגינים בימינו, הורס לי אותו. בס זה כאילו הנושא הכי רגיש בכל התחום הזה, לדעתי. כאילו, גם קשה לכל מערכת להוציא אותה, כל מערכת מוציאה אותה אחרת. היא נותנת את כל העומק של הטרק, הבס. הוא תופס הכי הרבה מרחב דינמי. כל פלאגין כמעט הורס אותו. אפילו סאטון, סאטון וטרנזיינט שפר זה כלים מדהימים. לא שם אותם על בס. לא עושים כמעט שום דבר על בס, כי ספציפית. ואם הוא כבר באודיו, אני אשנה אותו בשיטות שיש לי באודיו, בלי לפגוע במקור, תמיד. כן, דווקא ספציפית בקיק ובס, תופסים את כל המרחב הדינמי. אלא אם כן אתה רוצה לעשות מוזיקה שנשמעת לא טוב, או פחות מאוזנת, או פחות יציבה. גם אפשר להגיד את זה ככה.